זאת אומרת, אז אם בן אדם אומר, אני מוכן למות חולה סופני, אני יודע מה שאני אמות עוד 3 שנים, אבל אני מוכן, אני כל כך אוהב את החיים, שאני מוכן לחיות ולסבול למען החיים. וזה לא משנה למה הוא רוצה לחיות, זה משנה שהוא כל כך מפיק הנאה מזה שהוא חי, כי הוא משוגע, כי יש לו אמונה, זה לא משנה. הוא כל כך נהנה מזה שהוא חי, עד כדי כך שהוא מסוגל לשאת את הכאב של, של המחלה. לעומת זאת, בן אדם שמתאבד, מה זה בעצם אומר? שהוא לא כל כך אהב את החיים מי יודע מה. הוא אהב אותם בתנאי ש... זאת אומרת שלאורך כל חייו הוא גם מפיק פחות הנאה מהחיים. אז נכון שהוא פחות סבל, לא גם פחות נהנה. זה כמו נגיד מישהו, נגיד שמאבד את הכסף שלו, והוא פתאום לא אכפת לו. זאת אומרת, כן, זאת אומרת שגם שהכסף היה אצלו, הוא לא כל כך נהנה ממנו, כי הוא לא היה קשור אליו רגשית. מה הבנת? ואם, רגע, ואם, זאת אומרת, מה זאת אומרת להגיד שהוא לא נהנה מהחיים? הוא ממש אהב את החיים, הוא ממש לא רצה למות. מסקנה, אז הוא ממש סבל מזה שהוא התאבד. כאילו, אם הוא לא נהנה קודם בחיים, הוא בכל מקרה חי ככה, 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 אז הוא התאבד, אז זה יתקזז מפה לשם. אבל אם לא, מה זאת אומרת? אבל הוא בן אדם שאהב את החיים, והוא עשה, והוא עשה וזה. אז תארי לעצמך כמה הוא סבל מזה שהוא צריך להתאבד. את הבנת? הרי שהוא חשב שהוא יסבול יותר ממישה בחיים. זה נכון, אבל אנחנו מדברים על הכיזוז. בסוף, בסוף הוא היה צריך לוותר על משהו תמורת משהו. אם הוא מלכתחילה לא אוהב את החיים, אז הוא לא כל כך נהנה, הוא לא כל כך סבל. הוא חסך לעצמו סבל, אבל הוא גם, תקשיבי, כדי לא לסבול מפעולה, כדי לא לסבול מזה שאתה מתאבד, בוא נגיד שאתה לא מתאבד, נגיד אותך, אתה רוצה שנהרוג אותך? תורמה. אם אתה אומר כן, או אם אתה אומר לא אכפת לי, זה אומר בעצם שאתה גם לא ממש רוצה לחיות. יפה. עכשיו, אז תגיד לי, וואלה, תראו איזה בן אדם אמיץ. לא אכפת לו שהוא ימות. או הוא אפילו רוצה למות, איזה אמיץ. כמו אנשים. הוא לא סובל. יש מלא דמות. נכון, נכון. אבל, אז תגיד לי, הנה, הוא חוסך לעצמו סבל. הנה, הקו חשיבה שלו חוסך לבן אדם סבל. אבל גם הקו חשיבה שלו מצמצם לבן אדם את ההנאה מכך שהוא חי. כי זה אחד החשבון השני. כי בן אדם אומר, בשום פנים ואופן אני לא רוצה, אני לא רוצה למות, ולא מוכן למות, מסקנה הוא ממש שמח מזה שהוא חי. זה ההיפוך. כן. מה את מבינה? בוא נלך לשורש של הדבר. לשורש, מה השורש של הדבר? השורש הוא הרצון של האדם ביחס לחיים ולמוות. זה השורש. כן, שיכול להיות שבן אדם מאוד כאילו מאוד יסבול בחיים, ואז עצם ההחלטה שלו למות היא כביכול, כאילו, היא סבל מבחינתו. אוקיי. כשאתה מוותר על החיים, אתה סובל או לא סובל לפי כמה שאהבת אותם קודם. זאת אומרת, בכל מקרה לא קיזזת לך שום דבר. אם אתה לא אכפת לך למות, זאת אומרת שגם לא נהנית קודם לחיות. אבל אתה כן מקזז משהו, כאילו... תראי, אני רוצה להגיד לך משהו. בן אדם רעב. הוא מרגיש רע מזה שהוא רעב. כן, הוא אוכל. אז הנה, זה קיזז משהו. לא צריך ללכת עד להתאבד. בן אדם רעב, היה לו רע, אכל. לא רע לו, הנה, הצליח לחסוך סבל. נכון? לא צריך ללכת עד להתאבד. כל שינוי שאתה משנה, אתה בעצם חוסך סבל. ובצד שני, זה כל פעולה. הנה, היה לי רע, שתיתי, לא רע לי. הנה, חסכתי סבל. אז למה? בוא נלך לבסיס, קודם כל דמי. אלא מה? שזה תמיד בא על חשבון משהו אחר. לדוגמה, לדוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם שצמא, ושותה מים. נראה, שותה מים. עכשיו, לכאורה, חסכתי סבל. איזה סבל חסכתי? שאני לא צמא. אבל לאיזה סבל נכנסתי כששתיתי מים? שיהיה לך פיפי. מה? שיהיה לך פיפי. לא, הנה, אמרה לך את הסבל. לא, סבל מיידי, סבל מיידי, תקשיבי. עכשיו אני צמא, דוגמה. באה לי בראש מחשבה, אומרת לי, תקשיב, אתה יודע, רע לך מזה שאתה צמא.
עכשיו לא. אומרת, רע לך מזה שסתם עוברת מציאות צמא. הגוף נגמר לנוזלים, בסדר? עכשיו, פתאום באה המחשבה אומרת, אתה יודע, זה שאתה צמא זה רע. עכשיו, אם אני אומר שהמחשבה הזאת נכונה, אני שותה. אם אני אומר שהיא לא נכונה, אני מתאמש בצמא, נכון? עכשיו, אם אני אומר שהמחשבה לשתות נכונה, שצריך לשתות היא נכונה, מה בעצם אמרתי? שאני לא מקבל את המציאות השיעי. אז בעצם סבלתי בבפנים, ונהניתי לא בחוץ. כשבן אדם אומר, אני עכשיו רוצה לשתות, מה הוא בעצם אומר? אני מתמרד נגד המציאות. אני לא מוכן לאהוב את המציאות איך שהיא. אבל מי אמר לא שהמציאות... יש מציאות שאתה צמא. יש לי זה מציאות. אם אתה אוהב את זה, אני חושב. יש מציאות גם שיש מים. מישהו ביקש לך לשתות? מה שאתה שאלה את המציאות? המציאות משנה אותך, מה? אנחנו דברים בחוויה שלה עכשיו, לא? השאלה זה הכל יותר בחוויה. החוויה שלה יכולה לחוות את זה. שהמציאות עצמה היא זאתי שמופיעה. אז אין בעיה, אתה צודק, והמציאות גורמת לכך שבמקום שתסבול פה, תסבול פה. בסדר, לא משנה, אמרנו שזה סבל תמורת סבל. תקשיבי, אם אתה ניטרלי לגמרי, אז אתה ניטרלי לגמרי. אז אתה לא אומר, אתה לא מזדהה עם המחשבה שאומרת, אני צריך לשתות. כשאתה שותה, לכאורה, חסכת סבל. אבל איזה סבל קיבלת בתמורה? את הסבל שאומר ש... שאני לדוגמה מפחד מכך שלא יהיה לי מים, לדוגמה. בשנייה שהזדהית עם הרצון לשתות, בעצם הזדהית עם הרצון שאומר, תקשיב, אוי ואבוי שלא לך מים. אני רוצה להגיד לגבי משהו, לדבר דברים האלה, זה דברים שכאילו, הם לא מודעים, כאילו זה לא מרגישים את האותו. רק לא שמי לב לזה. למה אתה חושב שבן אדם, למה אתה חושב שבן אדם, פתאום בגיל 30 יש לו חרדה? מהדברים הקטנים האלה. יש לו עוד מחשבה, ועוד הזדהות, ועוד הזדהות, ועוד הזדהות, ועוד הזדהות, ועוד הזדהות, פתאום יש לו דיכאון, פתאום יש לו חרדה, למה? איך חרדה? אבל אני חי חיים נורמטיביים. אבל אתה במשך 30 שנה, 40 שנה, מזדהה עם עוד משהו, אומר, כן, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. עדיין אתה חופר לעצמך במוח שאוי ואבוי יקרה לך משהו, ואז בסוף אתה מגיע לרף. מבחינתך, נגיד שמישהו אומר לך, קחי 100 שקל. את אומרת לו, תיתן לי, אז מה עשית? הרווחת 100 שקל. מה הפסדת? הפסדת את הרצון, הפסדת את השקט הנפשי בלי 100 שקל. כשהזדהית עם הרצון, בעצם אמרת, אני מוותרת על האופציה שיהיה לי טוב בלי, אני רוצה עם. באותו שנייה שאמרת, אני זה יותר טוב מזה, באותו שנייה אמרת, אני לא במקום של האחד. באותו זמנית כאילו. זה בסוף מתכזז לך, זה בסוף מתכזז. עכשיו, ככל שאתה יותר נקשר רגשית לדברים, ככה אתה בסוף יותר סובל כשאתה נפרד מהם, ומחויב שבסוף תיפרד מהם. דוגמה, בן אדם את אומרת, נגיד, התאבד. בוא נלך לכל המקרה הפשוט יותר. בוא נלך על המקרה הפשוט יותר. בן אדם נגיד, אכל, ככל שהוא יותר אוכל, נגיד שהוא אוכל כל יום כמה פעמים, והוא ממש אוהב לאכול, מסקנה, א' כל הוא מחדיר לעצמו לתת מודע שהוא מפחד לאבד, הוא קודם כל התחת שלו להפסיק לאכול גדל, ב' כל אם יום אחד הוא יפסיק לאכול, לא רק יום אחד, בין הארוחות הוא סובל יותר, אוקיי, כי אם משהו יאב לאכול, אז הוא ממש מחכה מתי אני אוכל, נכון? כי יש אנשים שהאכילה גורמת למנה מאוד גדולה, אז הוא בין ארוחה לארוחה, הוא מרגיש רקנות, הוא מדוכא מכך שהוא לא רעב, הוא אומר, מי תראה ותיכול לאכול עוד, הוא כל כך אוהב את האוכל, שהוא בדיכאון מזה שהוא לא יכול לאכול, וגם אם יש מצב שהוא לא יאכל בכלל, נגיד יהיה חולה, יקרה לו משהו, או בוא נקצין למקרה של ימות, אז הוא בכלל יהיה בדיכאון, למה? כי אין לו את החוויה של אין לו את החוויה של האכילה. עכשיו, בוא נניח, זאת אומרת שכל פעם שהוא רכש עוד הנאה מוגדרת, הוא בעצם רכש גם, הוא בעצם נהיה תלוי בה. אז בעצם, אם הוא תלוי בה, אז הוא בעצם איבד את השווה. או איבד את ההיפוך. הוא גם איבד את השווה והוא גם איבד את ההיפוך. עכשיו, אני אחדד את הדבר הזה. ברגע שבן אדם אוכל, הוא אומר, אני רוצה לאכול, הוא בעצם מאבד שני דברים. הוא גם מאבד את השווה, אבל לא רק מאבד את המקום בתוכו שאומר, זה לא אכפת לי אם אני אוכל או לא אוכל, הוא גם מאבד את המקום בתוכו שאומר, אני רוצה לא לאכול. הרי יש רציונל לאכול, יש רציונל לא לאכול, ויש רציונל שאומר שזה לא משנה.
זה רגע שאתה מזדהה במקום שאומר, כן, כן, אני צריך לאכול, אתה גם מאבד את השקט הנפשי של לא משנה לי אם אני אוכל או לא, ואתה גם מאבד את השקט הנפשי של וואלה, זה טוב שאני לא אוכל. כי יש גם היגיון הפוך. זאת אומרת, שאתה צמצם את עצמך רק לדבר אחד, מה עם ההיפוך שלו, מה עם השווה? עכשיו, יש לזה עלות. כי בסופו של דבר, אתה בשלב כלשהו תצטרך לא לאכול. כי זה מסתביני. בואי נניח שאתה בין הארוחות לאוכל. ככל שאתה יותר נקשר לאוכל, ככה אתה יותר רע לך בין הארוחות. זה עוד לא אוטומט. כי אתה לא תמיד אוכל, כי המצב שלך הוא לא מחויב. בואי נניח שאתה כל החיים נושם. מספיק שנייה אחת שלא תנשום, שככל שאתה ממש רוצה לנשום, ככה אותה שנייה שלא הצלחת לנשום, נתן לך כל כך טראומטית, נגיד בן אדם חולה שחווה קשיי נשימה, או נגיד בן אדם עולה במדרגות, חווה קשיי נשימה, לדוגמה. עכשיו, מי סובל יותר? בן אדם שכל כך עושה פעולות כדי לנשום, לחפש אוויר נקי כדי לנשום, ולנשום ולנשום ולנשום, אז הוא יותר מכור לנשום. אז אם הוא יהיה חולה והוא לא יוכל לנשום, הוא יסבול, אז זאת אומרת כן, אבל הוא הצליח ליהנות יותר. לא, אבל עכשיו אם הוא לא ינשום לשנייה אחת, הוא סובל פי אלף, ומישהו שבכל מקרה לא אכפת לו כמה הוא טוב ונושם. כי אם אתה נקשר למשהו, יש לך בעצם תעלות של להיפרד ממנו, ואתה בסוף תמיד תהיה חייב להיפרד ממנו, כי שום דבר הוא לא מחויב, בסוף זה משתנה. אתה נולדת בלי זה, ואתה תעזוב את זה. שום דבר הוא לא קבוע. אתה עכשיו עם זה, אתה מחר תהיה בלי זה. ככל שאתה נקשר לזה יותר, אז אתה נהנה מזה יותר, ואתה נסבול יותר כשיקחו לך את זה. זה בסוף זה מתכזז בכל מקרה. מה הרבה? אז מה, אתה אומר בעצם שאין איזה... אבל אם אתה מבין את זה... נוסחה להיות... זאת הנוסחה. זאת הנוסחה. אם הבנת את זה, עכשיו הגעת לנוסחה. כי אם הבנת את זה, אז אתה אפילו לא לחוץ לשנות. אם הבנת את זה, שלא משנה בסך הכל הסופי, זה כמו אני אומר לך, לא משנה כמה תעבוד, בסוף יהיה לך 1,000 שקל. טוב, שמה אני צריך להתאמץ כל כך קשה? נכון, אני אומר לך, לא משנה כמה תתאמץ, לא משנה מה תעשה, בסוף חצי חיים שלך תהנה, חצי חיים תסבול. טוב, שמה אני צריך להתאמץ כל כך הרבה? עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז אתה אומר, שמה אני צריך להתאמץ כל כך הרבה? בסוף, בכל מקרה זה ישתכלל לי. אם אני אענה יותר היום, אז אני אסבול יותר מחר. אם אני אסבול יותר היום, אז אני אענה יותר מחר. אז בסוף זה מתכזז. אז אתה זורם. זה לא משנה לך כבר. זה לא דווקא בחיים האלה. מה? לא, זה מתכזז לפי מחשב בעיקרון. זה גם מתכזז באופן רציף, וזה גם מתכזז פה. ככל שאת יותר נקשר אלי דברים, את גם נהנת יותר, את גם סובלת יותר מההיפוך. את לא מבינה את זה? לא, אני מבינה את זה. פשוט... מבחינת השקלול, חשבתי שזה... כאילו, על ציר של זמן כל הגלגולים, זה מתאזן. אני לא רוצה לסבך אותך עם זה, אבל זה נכון. יש בסוף אינסוף אפשרויות. את תשכפלי לעצמך לאינסוף. יש אינסוף כמוך.